עכשיו שווה בדיקה, והפעם טיפול בהיפנוזה, אימון תינוקות ותדרים מרגיעים. מנחם הורוביץ יצא לחפש פתרונות לבעיות שינה. הנה. שלום לכם, קשה לכם להירדם? אתם סובלים מנדודי שינה? מה עושים? איך אפשר לעזור לכם? נשארו איתי. טיפול בבעיות שינה באמצעות היפנוזה. אכן כך, ההיפנוזה מטפלת בבעיות שינה שמקורן במצבים של מחשבות חודרניות שחודרות לתוך השינה, מחשבות שקשורות במתחים, לחצים, טראומות. בשלב ראשון, לפני שאני מגיע אליך, אני בטח כדאי שנעשה בדיקה אצל רופא משפחה במעבדת שינה, לראות שלא מדובר במשהו הוא גופני רפואי. נדודי שינה היא בעצם הפרעה של עוררות יתר. זאת אומרת, אנשים שהגיע הזמן לישון מבחינת השעון הביולוגי שלהם וכו', אבל הם דרוכים, הם מתוחים, הם באי שקט, קודם כל הולכים לרופא המשפחה. ורופא המשפחה יכול למצוא להם פתרונות בצורת כדורי שינה או כדורי הרגעה. ישנם מקרים שרופא המשפחה לא מצליח להסתדר עם זה ולא מצליח לעזור להם בכך, ואז הם מגיעים לעניין של להגיע אלינו למכון שינה. שלום, פה מטפלים בבעיות שינה? כן, אנחנו מזמן. קוקו. בואי תספר לי קצת איך מאיה נרדמת, איך היא ישנה בלילה, איך היא ישנה ביום. קצת קשה. פתוח. שלגברת יש בעיות הירדמות. לבת של הגברת, כן. לא לאמא? גם לגברת הקטנה. גם בעקבות הגברת הקטנה. אחד הדברים שבעצם רוב ההורים נוטים לחשוב זה שתינוק באמת בגיל 8 חודשים, חצי שנה, שנה, יש לו קשיים בשינה והוא מתעורר הרבה פעמים בלילה, אבל עם הזמן זה יעבור. ויש לי פה חדשות. אחד הדברים שאנחנו רואים זה שתינוק שלא יודע להירדם באופן עצמאי, יש לילדים נטייה בעצם למשוך את הקושי הזה לאורך כל החיים. אחד הדברים הראשונים שאנחנו בעצם נלמד את מאיה זה לקשר את המיטה עם שינה כמשהו חיובי. אנחנו בעצם נלמד אותה להירדם במיטה. אני חושבת שצריך לבנות טקס שינה מסודר שיכול לכלול אוכל, אין שום בעיה שזה יכלול אוכל, זה יכול לכלול אמבטיה, חיבוק, שיר, זה יכול לכלול משהו שהוא יהיה נעים, משהו שבעצם יכניס את הילד לאווירה. זה אמור להרדים אותי? זה אמור להרגיע אותך, כן. יש תדר בכדור הארץ, בין 9 ל-7 קילו הרץ, כשבדדו את זה בגוף האדם, ראו שזה גורם לרגיעה, וזה גורם לשינה הרבה יותר טובה. לקחו את הטכנולוגיה הזאת, שיהיה כל הזמן בגוף האדם מי שלובש את זה. יכניסו אותה לתוך השעון הזה? מישהו בדק את זה? הגיעו למסקנה שזה משהו מדעי, שזה אכן גורם לרגיעה? בדקו את זה הרבה מעבדות בארצות הברית, והגיעו להרבה מסקנות טובות שיוצאים מהתדר הזה שנכנס לגוף האדם. אופרה ווינפרי, שבארצות הברית היא עכשיו עזבה את השידורים, אתה יודע, לקחה את זה בתור פרויקט אישי שלה, כי היא באמת חוותה את זה על עצמה. אגב, הייתה כזאת רגועה עד שהתפטרה. היא הייתה רגועה, ואז היא התפטרה. ואז היא התפטרה. מה המחירים? המחירים מתחילים נעים בין 800 שקל שזה צמידים הרגילים, אוקיי? רגילים אנשים לא רוצים ללבוש את השעונים, ועד 15,000 שקל לצורך. ואז מה קורה כדי שאני באמת אגיע אליך, אחרי שאין לי ברוך השם בעיות גופניות, כדי שנוכל לישון שנת ישרים? קודם כל מכניסים את האדם למצב שבו הוא יוכל להיכנס למצב של הרפיה, צום עיניים, תרגיש רפוי. אני מקליט את הטיפול בהיפנוזה ונותן לך את הקלטת, ואתה יכול לשמוע את ההקלטה של הטיפול בהיפנוזה לפני השינה, ולהירדם תוך כדי כך שאפילו אני לא אסיים את דבריי, ואתה תשקע לתוך שינה עמוקה. כמה עולה שיטת הטיפול הזאת? נע בין 300 שקל ל-600 שקל. שירלי מקבלת עכשיו את היומן שינה הזה, היא בעצם אמורה להתחיל לתעד בכל לילה ובכל שנות היום, לתעד את הכל ביומן הזה. אני בעצם מלווה את שירלי מעכשיו יום כחלק הכרחי מהתהליך. כמה זה עולה? תראה, תהליך שכולל פגישת תבחון, בניית תוכנית וליווי זה 1,700 שקלים, והילד ישן ולא פחות חשוב ההורים. את יודעת שאני מכיר מקרה בקריית שמונה שבו הילדים היו בוכים בלילה, היו רעבים, האמא לא הייתה שומעת כלום, רק האבא היה קם והיה נותן להם לאכול שנים. אז קודם כל הכבוד לתחייה, בדרך כלל זו בעיה שלי מאוד. רוב האבות ממשיכים לישון טוב בלילה.
אני באמת חושבת שהחלוקה צריכה להיות בין שני ההורים, ואם ילמדו את הילדים לישון, שני ההורים ישנו. חלוקה בין ההורים. חברים יקרים, יש המון שיטות שיכולות לעזור לכם להירדם. נכון, זה לא פשוט, יכול להיות שגם תצטרכו לקבל סיוע רפואי, אבל הסוד הוא פשוט להירגע. וזה כנראה מה שאמור להעניק לכם שינה טובה.